הרי קפקקס כולם יודעים לייצר, גם במאפה ביתי וגם במפעלים. ועדיין יש לנו משהו בטעם שהוא שונה. אם אני אצליח לייצר את המוצר הזה טבעוני, אנחנו מתחילים להריץ את זה מאוד מאוד חזק. זה בעצם אולי יהיה אפילו תחליף של זה. אז אנחנו מדברים באלפים ובעשרות אלפים. אנחנו רוצים רק לחפש את המרקם, את הטעם שלו ואת המרקם בצורה ניטרלית. אחר מכן נכניס קצת יותר תפיסות ואז הגיעו הטקסטורות. זה אם הוא קצת קריספי מבחוץ ונמוך יותר מבפנים, ואם הוא גבוה יותר או נמוך יותר, שזה מגיע מתפיסות בדרך כלל. תקשיבי, זה הורס. כן, השוקולד גם, זה פשוט קטן. מהמם, אה? וואו, זה נראה יפה. זה משמעותי, השוקולדים מפהפים. וואו. איזה יופי. עכשיו זה לטעום, זה לא לאכול, תואמים. כמו יין. ככה. איך המרקם שלו בשבילך? מעולה. מעולה. יש. כן. סלחנו לגמרי. כן. עונג. עונג לי. ילדנו מוצר, משנה חדשה. באמת, כל הכבוד.